היום נערך סיור בגבול הצפון של הקבינט הביטחוני, יחד עם הרמטכ"ל גדי איזנקוט וראש הממשלה בנימין נתניהו. עדכון קצר מהשטח. אני מציין עכשיו סיור שערכנו הבוקר בפיקוד צפון עם חברי הקבינט. אני מתרשם מהעבודה הגדולה שצה"ל עושה כאן להגן על גבולותינו, להגן על מדינתנו. פנינו לשלום, אבל אנחנו ערוכים לכל תרחיש, ואני לא מציע לאיש שינסה אותנו. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לאלוף במילואים יוסי פלד, שמצטרף אלינו כאן לאולפנינו, לשעבר, צריך לומר, בין היתר גם אלוף פיקוד הצפון. נתחבר לסיור של הקבינט המדיני-ביטחוני בגבול הצפון, ראש הממשלה אומר, אנחנו ערוכים לכל תרחיש, אבל אני רוצה לשאול אותך במבט לאחור, על מה שקורה היום בגבול הצפוני שלנו. איך הבאנו את החיזבאללה למצב שהיום הוא הפך מארגון טרור קטן וקיקיוני לצבא של ממש? לאורך ציר של שנים זה קורה, זה לא דבר של לאחרונה. כן. אני אגיד לך שבתקופתי, אני מזמן יותר משוחרר, ב-89 הוזרמו 100 מיליון דולר לחיזבאללה מאיראן. ואז אמרתי, וואו, כמה כסף הולך פה להיות מושקע בצבא. ולהפתעתי, הם השקיעו 90% מהכסף הזה בגני ילדים, מרפאות. לפני 20 שנה, כן. ואת התוצאות אנחנו רואים היום. כן. זה תהליך שמדינת ישראל מתמודדת איתו, הוא שאלה לא פשוטה. הרי כל פעם אנחנו מגיעים לפינה, האם ניתן איזושהי מכה יזומה מקדימה? כן, כן. יחד עם זה צריך לזכור שחיים אלפים של תושבים לא רק גבול הצפון. כן. בשבילם כל יום של שקט. אז עוד מעט ניגע בתושבי גבול הצפון ונגעת בשאלת המכה המקדימה. תראה, ניסיון העבר שלנו מלמד, כשאנחנו יוזמים מבצע או מלחמה, אנחנו יוצאים עם ידינו על העליונה. אבל כשאנחנו נגררים לאימות שהופך למבצע או למלחמה, אנחנו יוצאים מזה עם תאמר, בראייה אסטרטגית, כשאנחנו מסתכלים היום מעבר הגבול הצפוני, ורואים את מדינת לבנון ואת חיזבאללה כבר מתאחדים, ואפילו סוריה הופכת להיות זירה אחת, כבר מגדירים אותה כזירה אחת. האם לא נכון שישראל תכין את עצמה לתרחיש שבה היא יוזמת מהלך כדי להחזיר את חיזבאללה אולי 15 שנה אחורה? ההחלטה הזאת היא החלטה מאוד, כמו שאמרתי, היא החלטה מאוד מאוד רגישה, ספוכה, ויש לה משמעויות. אני שלא משרת כבר הרבה שנים, אני מאוד סומך על כוחות הביטחון. אני יודע שהפעילות נעשית, לא הכל אנחנו יודעים. כן. ולא כל דבר שנעשה, נעשה ברעש גדול. ולעיתים הפעילות הזו היומיומית היא הרבה יותר דרמטית ממה שאנחנו משערים. יחד עם זה, יש אחריות למנהיגות, למנהיגות הביטחונית. אם אנחנו מגיעים לנקודת זמן שאי פעולה שלנו תסכן את ביטחונה של מדינת אנחנו ישראל... אנחנו לא נמצאים שם? אנחנו לא נמצאים שם. אנחנו, צריך גם לזכור, אני לא בתוך מעגל מקבלי החלטות, אבל... עד לפני 4-5 שנים הייתי חבר בקבינט. אבל רק ממה ששומעים היום בתקשורת, אנחנו מבינים שלחיזבאללה יש ארסנל של מאות אלפי טילים, ויכולת לפגוע בעורף הישראלי באלפים ביום. אנחנו מדברים על תרחיש שבו הצפון ישותק לחלוטין, אולי ספוג, אומרים, לא אומרים, בצהל ומערכת הביטחון אומרים במפורש. תהיה סובלני דקה. שישברו שם מחסומים שלא ראינו מאז קום המדינה. תהיה סובלני דקה. כן. ואני אתן לך תשובה על כל הטילים. בבקשה. אני נולדתי בבלגיה. והיה לי את הכבוד המפוקפק להיות תחת ירי טילים גרמנים, אבל אז קראו לזה V1 ו-V2. את בריטניה, או יותר נכון את לונדון, הנאצים החריבו עם טילי קרקע-קרקע. הם לא הכניעו את אנגליה. המדינות שהוכנעו היו אותן מדינות שהנאצים פלשו עליהן, צרפת, הולנד וכו'. עם טילים לא מנצחים מלחמות. Okay. עם טילים יכולים לגרום נזק אדיר. לאוכלוסייה מדינת ישראל. היום הערבים הבינו, לאחר הרבה מאוד שנים, שנקודת התורפה שלנו זה העורף, כי עם הצבא הם לא יצטרכו להתמודד. כן. ומכיוון שאני, ובסוף יש לי, אני מאמין שהמדינה הזאת צריכה להתקיים לעד, אז אם צריך ללחם עליה, אנחנו נלחם עליה, ויש איזה מחיר. טוב, הנה, הייתי סבלני אפילו יותר מדקה. היום פורסם בישראל היום שלבנון שוקלת להחזיר את הצלדלניקים אליה. אתה איש שהכיר את הנושא הזה מקרוב, פיקדת על הנושא הזה שנים רבות, היית בקשר עם הרבה מאוד צלדלנים. תגיד, יש בכלל תרחיש כזה שהם ירצו לחזור? הגיעו לה פה במאי 2000, ביציאה מלבנון, מעל 7,000 איש. היום יש קצת יותר מ-2000. חלקם התבזרו בעולם, חלקם חזרו ללבנון. יש פה היום דור שנולד פה. כן. יש פה כאלה ששירתו בצהל, בצבא.
יש כאלה שפתחו פה עסקים. קודם כל, מעט שהספקתי לעיין בכל מיני מקורות, אז ראיתי שזה יחול על האנשים שיסלח להם כל מה שהם משנת 2000 אחורה. אבל משנת 2000 קדימה כבר עברו כמה? 18 שנה. שירתו בצבא, שיתפו פעולה. אז זה אמירה שדעתי היא עוד לא סגורה, ואני אגיד לך יותר מזה. בוא נניח שהכל ייסלח להם. לטעמים, אתה שואל אותי, 90% מהם לא יצאו לחזור. הלו ומילואים יוסי פלא, תודה רבה שבאת על אולפנינו. תודה רבה. ערב טוב. תודה.